אז שוב שלום, ברוכות הבאות וברוכים הבאים למפגש הראשון בשבוע השמיני של עיניים על עזה. זה השבוע השמיני להתכנסות שלנו, אבל כבר כמעט שנתיים שמלחמת ההשמדה בעזה נמשכת, ואנחנו כאן מפנות את הזרקור גם לעזה, אבל גם לתנאים בישראל שאפשרו את ההשמדה הזו, וגם לתולדות שלה, לאופן שבו היא מעצבת אותנו כחברה וכפרטים. והיום נמצאת איתנו ע'דיר האני, פעילת שלום, אקטיביסטית וחברת הנהגת עומדים ביחד, שתשוחח איתנו בדיוק על הפרספקטיבה הזו. ההרצאה שלה נקראת להיות פלסטינית בישראל, ובצירוף מקרים נפלא, ע'דיר מתארחת אצלנו ביום שבו אנחנו ראינו את פעולת השיבוש המופלאה של הפעילים והפעילות הצעירים שלומדים ביחד, שהם גם רבים מהם סטודנטים באוניברסיטת חיפה, שהשתלטו לשנייה על המסכים שלנו, ואנחנו מלאות השראה ומודות להם על הפעולה הזו. אז ע'דיר, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו היום, ואנחנו מחכות לשמוע אותך. וואו, שוקרן, תודה ליאור, תודה על הזכות, באמת תודה על היוזמה, זה ממש מרגש וכל כך חשוב. אני גם עוקבת, אני גם רואה את האתר ואתם עושים עבודה נהדרת. אני הבנתי שיש לי 8 דקות ואני אתחיל בלהגיד שאני ע'דיר, אני עוד מעט 48, אני מעכו, הייתי הרבה שנים בנגב, אני פעילת שלום מגיל מאוד מאוד צעיר, ובחרתי לדבר על הנושא הזה כי באמת פגשתי את המציאות הזו של להיות אזרחית פלסטינית במדינת ישראל. פגשתי את האתגר הזה הכי חזק עכשיו מאז המלחמה, מאז 7 באוקטובר, כדי להביא באמת את הדבר הזה ככה לאנשים. הרבה, אני משתתפת הרבה בפעילות, בהפגנות, הייתי בעבר גם השתתפתי כל הזמן במחאה נגד ההפיכה המשפטית, וכל הזמן שאלו איפה הערבים. ואני ככה רוצה לשים באמת את הזרקור ולדבר על הנושא הזה. ואני רוצה להגיד שקודם כל, שאני איבדתי חברה טובה, ויויאן סילבר, הנה היא מאחוריי, ויויאן מקיבוץ בארי, ובעצם שם התחילה המורכבות באותו יום בבוקר, שאני בקבוצה של כל אחר, חברות וחברים מכל אחר, שהם אנשים מעוטף עזה, פעילים, מאז המצור על עזה, בדרישה להסיר את המצור מעזה ולשקם את עזה. ויויאן הייתה בקבוצה והתכתבנו והבנו את גודל הזוועה ככה לאט לאט במהלך היום, עד שלצערי אחרי 5 שבועות התבשרנו שוויויאן לצערי נרצחה בבית שלה בקיבוץ בארי. אז זו המורכבות להיות גם חברה של ישראלים, להזדהות עם הכאב של הישראלים, לכאוב ויהיה כאילו באמת לראות את זה כמה שזה יכול להגיע לכל אחד ואחד מאיתנו. אני פגשתי את זה במקום הכי אישי שלי. ויויאן ואני היינו חברות, ישנתי בבית שלה בממ"ד שבו היא נרצחה עשרות פעמים לצערי, וגם לכאוב את מה שקורה בעזה, לבני העם שלנו. ומהרגע הראשון הרגשתי את הצורך לדבר על זה ולהגיד שאנחנו חייבים להמשיך להגיד שלום אחד לשני, לדבר אחד עם השני. כל כך היה אצלי הפחד הזה שעוד פעם יפרצו כל מה שהיה במאי 21. כל כך פחדתי מזה. אני גרה בעכו, אז ללכת ברחוב גם ולראות במבט של האנשים את זה שאת לא רצויה כאן. היה לי כל כך קשה וכואב, ובאמת החלטתי להביא את המורכבות. עכשיו, לשמחתי ולכבוד הוא לי שאני פעילה בהרבה ארגונים למען חיים משותפים ושלום, ובאמת עומדים ביחד. אחת התנועות שעוסקת בנושא הזה ביום יום, כל הנושא של סיום הכיבוש, השלום וצדק חברתי ושוויון, ומה שהרגשתי שאני חייבת להמשיך לעשות את העשייה הזו ביותר חזק. הרבה שואלים אותי איך את לא מתייאשת, ובעיניי השותפות הערבית יהודית היא המפתח. אני מבחינתי לא הייתי מעיזה, באמת, כאילו אני כע'דיר לקח לי כמה שבועות לדבר ולהגיד שחמאס עשה דבר נורא, ולא שלא אמרתי, אבל לבקר ולהגיד, כאילו כזה פחדתי אפילו בעצמי, ואפילו גם פחדתי לדבר על עזה ולכתוב על עזה בשבוע 10 ימים הראשונים, כזה פחדתי כי ראיתי כמה רדיפה פוליטית וכמה סטודנטים ישעו מהאקדמיה וגם אנשים שפיטרו אותם מהעבודה בגלל הדברים האלה, ולאט לאט הרגשתי כמה שזה חזק וחשוב.
אבל מצד שני אני רואה שמסביב רוב האנשים לא מוכנים ולא רוצים כי הם מפחדים, ואלו שהעזו באמת לצערי עצרו אותם. ואז לקחתי על עצמי להיות הקול הזה, הקול שמביא מדבר ומביא קול אחר ומדבר, אבל גם להעיז לעשות משהו. אז נגיד בעומדים ביחד, נגיד עשינו את הקמפיין של ההתרמה, כי ראינו שהחברה הערבית בישראל, החברה הפלסטינית בישראל, היא לא יכולה להתבטאות, לא יכולה לעשות שום דבר, ולא... קשה מאוד, קשה, גם התרומות אסור, תרומות כספיות, וגם, ויש אנשים שממש יש להם משפחה בעזה, אנשים מיפו, מלוד, מרמלה, ממש יש להם משפחה, הרבה אנשים מהיישובים שם מסביב בעצם עזבו לכיוון עזה, והם לא יכולים לעשות שום דבר, ואז היינו צריכים לעשות משהו, באמת עלה הרעיון הזה של קמפיין הגיוס, וראינו איזו הירתמות הייתה, כמה אנשים, ממש חשבנו בהתחלה 10, 20 משאיות, פתאום הגענו ל400 משאיות, שזה מדהים, ואני חושבת שהייתה פה הזדמנות לחברה הפלסטינית בישראל באמת לעשות משהו למען האנשים בעזה. בהתחלה גם אלון לי, שהמנכ"ל שותף של, המנהל הארצי שותף של עומדים ביחד, העלה ציוץ שהביע כאב על הילדים בעזה, ואשתו של אחד השחקנים שיתפה את הציוץ הזה פשוט, ולצערי הוא הודח אני חושבת, אבל גם עשו לו בעיות עם הקבוצת כדורגל, כאילו הדברים, אפילו זה דברים פגעו ביום יום שלנו, ואני חושבת שהקמפיין הזה עזר לאנשים להגיד, וואו, אנחנו עושים משהו ואנחנו מצליחים לעשות משהו. דבר נוסף, נגיד שהיום אני מרגישה כל כך חשוב, זה כל הנושא של מה שקורה בעזה, גם ההרג המיותר של ילדים, כמעט 20,000 ילדים נהרגו מתחילת המלחמה, עשינו הרבה עמידות שבעיניי הייתה הרבה הענות מהאנשים, אבל לא רק מהחברה הערבית, ועדיין גם יש פחד. לפני שבועיים הייתה צעדה של ועדת המעקב ושותפות השלום וארגוני חברה אזרחית אחרים בסכנין, שבאו אליה עשרות אלפי אנשים, שזה היה מדהים ומרגש, כאילו הרגשנו שאת הצורך הזה בלעשות את הפעילות הזו. היום אנחנו גם עומדים ביישובים הערבים, בהרבה יישובים, השבוע היה לנו 4 עמידות, מתכננים עוד ועוד דברים, אבל זה לעשות את זה ביחד, לעשות את זה מהמקום הזה של להגיד, אנחנו עושים משהו, ועדיין החברה הערבית בישראל מרגישה שחסר, שאנחנו צריכים לעשות עוד דברים. עדיין יש פחד. היינו באחד היישובים השבוע, ואמרנו לילדים בואו תעמדו איתנו וזה, ואמרו לא, המשטרה תעצור אותנו. אפילו ילדים מפחדים לדבר על זה. האחיינית שלי בבית ספר אמרה שבאו ודיברו איתם בתחילת המלחמה, מספרת על זה שבא איש צבא או משטרה עם האנשים שבאו להסביר ולדבר על מה שקורה. זה אשכרה וממש זה להפחיד, או ניסיון להבין אם מדברים ומה מדברים בבית. ובכלל גם החוויה הזו לחיות את המצב הזה של המלחמה שעדיין ממשיכה, ולצפות מאיתנו כאילו להיות, לבחור צד ולהגיד עם מי אנחנו. אני אישית כמה פעמים אמרו לי, תראי את זה ותראי את זה, ולמה את לא שם, למה את לא בוחרת צד, את צריכה להחליט, את לא יכולה להיות גם וגם, ואני בוחרת בצד האנושי, בצד של הבני אדם, בצד שאומר שכואב לי על מה שהיה ב7 באוקטובר, וכואב לי על מה שקורה בעזה, ואנחנו יכולים לעבור את זה ביחד, אנחנו יכולים לעבור את המצב הזה להתנגד כולנו ביחד למלחמת ההשמדה והרעבה בעזה, ולעשות את זה ביחד. בהתחלה באמת היה לי מאוד מאוד קשה עם הרבה תגובות של חברים, של אנשים שראיתי ברשתות החברתיות, חלק מהם חברים אמיתיים בחיים שלי, וחלק מהם חברים וירטואליים, שדיברו, כן, צריך להיכנס לעזה, ואפילו אלו שכתבו, אבל צריך לדעת מתי לצאת. והנה אנחנו רואים שלצערי עדיין לא יצאו, אלא רוצים לכבוש את עזה. וצריך להמשיך ולדבר על זה, ולהמשיך לעשות את זה ביחד. אני כפלסטינית לא יכולה לבד, ואני מאוד גאה ושמחה שיש לי הרבה שותפות ושותפים בדרישה הזו, ואני מרגישה שדווקא ההתנגדות למלחמה הולכת וגדלה, ובעיניי זה מאוד חשוב, אמנם קצת מאוחר מדי, אבל עדיין עדיף היום מאשר מחר. תודה רבה רדיר, תודה רבה על הדיבור הכנה והפתוח. אנחנו עכשיו נוכל להתחיל לקבל שאלות בצ'אט, ואתם מוזמנים לכתוב. יש כבר את השאלה הראשונה מאיילת.
היא שואלת האם את יכולה לפרט על הבעיות בהעברת כסף לעזה בעקבות הקמפיין שלכם. כן, אז קודם כל, בכלל, עוד לפני, היה מצור על עזה לפני, אז גם להעביר כסף היה בעבר עוד כאילו בעייתי. אפילו מהגדה להעביר כסף, היו מבקשים לוודא שיש קרבה מדרגה ראשונה. הבעייתיות היא כאילו שישראל יכולה להאשים את האנשים שהם תומכים בטרור, או הלבנת הון, נגיד, הרבה דיברו על זה, על נושא של הלבנת הון, אבל בעיקר תמיכה בטרור. הרבה אנשים נעצרו בגלל שהם שלחו תרומות לעזה בדרך עקיפה, כאילו כל מיני דרכים, ולצערי זה לא, זה גרם לעצור אותם. אבל היום יש הרבה ארגונים בינלאומיים, יש את ה-GoFundMe, אני חושבת שזה פלטפורמה מאוד מאוד חוקית, שאם יש אנשים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם, ואנחנו יודעים שהם יזמו את זה ויודעים למי להעביר, אז אני לא חושבת שיש בעיה. אז אני היום, יש לי הרבה אנשים שפונים אליי, אני מפנה אותם לארגונים שדרכם בעצם הצלחנו להכניס תרומות, ואני אומרת להם, אתם יכולים לתרום לארגונים האלה, והם יעשו, והם יכניסו יעבירו את התרומות לעזה כאוכל או ציוד רפואי או מה שרוצים. מצוין, תודה. מירב נוב שואלת שאלה אישית יותר, האם יש לך קשרי חברות עם חברים שדיברו בעד הישארות בעזה, תקיפה של עזה? מה הכוונה בעד הישארות? של ישראל? כן, כן, בהתחלה חברים היו הרבה, שדיברו, ואני, אבל היו החברות הרבה. נותרה לא, בעינה, עכשיו החברות, לא. כן, עכשיו לא. עכשיו אין, כאילו, עכשיו כולם יודעים. אבל בהתחלה היו אנשים שאמרו, כן, צריך להיכנס לעזה וזה, אבל לא דיברו מההתחלה על פתרונות מדיניים, אלא ממש אמרו, כן, צריך להיכנס, וזה, כאילו, אנשים שחשבו שאפשר לפתור את זה במלחמה, טעו בגדול, אבל עכשיו לא, עכשיו אין לי חברים, כאילו, גם אם היה לי, אני לא, לצערי, אני אאלץ לבטא את החברות איתן. לא ברשתות רק, אלא בחיים. עם חברים כאלה הרגשת בנוח לשוחח? אנשים שהיו לך חברויות כן, קרובות יותר, הביעו את כן, העמדות היה האלה? לי חשוב גם להגיד להם שבאמת קשה לי עם האמירות האלה. האמת שגם חלק בעבודה שלי, בעבודה שלי גם, יש כאלה שכאילו הם עדיין מאמינים שצריך להמשיך במלחמה, לא לכבוש את עזה, אבל כן להמשיך במלחמה, ואני כן מתווכחת איתם, מדברת איתם, זה לא, אבל זה מתאים לעבודה, זה לא כמו חברים. חברים באמת, באמת קשה. קשה לי אישית כאילו לשמוע מחברים שהם חושבים שצריך להמשיך ולהילחם בעזה. כן. יש כאן שאלה מקובי פטרזיל בנוגע לעמדה שגורסת שעדיף שיהודים ישפיעו על הקהילה היהודית והפלסטינים על הקהילה הפלסטינית. את יכולה להרחיב קצת מה אני עמדתך? חושבת, אני חושבת שכולנו יכולים להשפיע. יש לי חבר מעזה שהוא משתף הרבה מהפוסטים של לומדים ביחד, והרבה מהפוסטים של ארגונים אחרים, ארגוני שלום אחרים, אולמף ועוד ארגונים. כי אני משתפת, ואז הוא רואה שיש יהודים עושים כאילו הם מתנגדים למלחמה ומדברים נגד מלחמת ההשמדה וההרעבה, ומצד שני החברים היהודים שלי כשיש אותי כשותפה, אז גם הם אומרים, כי הרבה תמיד שואלים איפה הערבים, כמה שתסבירי, כמה שתגידי, יש הרבה פחד, יש רדיפה, אנשים לא יאמינו, כי אנשים לא חווים את זה. ואני, כאילו, אני אחזור להפיכה המשטרית שהתחלתי לדבר עליה, שהייתי מאוד פעילה, אז הייתי שם כדי להגיד שהדמוקרטיה שאתם נאבקים עליה, אני לא חווה אותה, ועכשיו אני חווה את זה עוד יותר קשה במלחמה, ואנשים לא מפנימים את זה, לא מבינים. אז כזה כשהחברות היהודיות שלי, כשאני באה איתן, אני יודעת איך הן מרגישות, כמה זה עושה להן טוב. אז ההשפעה היא באמת בלהיות ביחד, ולא רק לדבר, ולא רק להגיד, אלא אני רוצה להשמיע את הקול של רדיר, או אני רוצה להשמיע את הקול של שלומית, אלא באמת שנשמיע את הקול הזה ביחד. כי העקרונות לא מתחלקים, אני לא יכולה לדבר פה בשפה ושם בשפה אחרת. אני פוגש הרבה קבוצות של צעירים, אפילו מכינות קדם צבאיות, ואני תמיד שמחה שמפגישים קבוצות שהן נפגשות ביחד, או לקראת מפגש ביחד, ואני הראשונה שהם פוגשים ביחד, כדי לדבר באותה שפה, על אותם דברים, ולכאוב את הכאב, עם כל הביקורת שאני יכולה לחטוף מכאן ומכאן. וזה מאתגר, כשהספדתי את חברה שלי ויביאן
בקיבוץ גזר, היו הרבה שלעגו ואמרו, וואי, מישהו שיחק בהגדרות המלחמה, למה? כי ערבייה מספידה חברה יהודייה. והיהודים אמרו שאני צבועה ואני לא אמיתית, אבל זה לא משפיע עליי, אני צריכה להמשיך את הדרך ולהמשיך את העבודה. ואני חושבת, הכוח או החוזקה היא בשותפות, העוצמה היא בשותפות, והיא לא שננסה לשכנע אחד את האחר. זה, כן, תודה. באותו עניין עידו שואל לגבי הנכונות לשיתופי פעולה כאלה, האם את מוצאת שיש יותר פתיחות אחרי 7 באוקטובר, או שדווקא יש יותר חשדנות וקושי מנקודת מבטך לשיתופי פעולה כאלה? האמת תלוי מי. אני אומרת לך, בקבוצות של הצעירים, אומרת לכם, מאוד מאוד קשה, כי אני מרגישה, אנחנו חייבים גם לעבוד על הצעירים הפלסטינים בישראל וגם על היהודים. אני רואה את הקיצוניות משני הצדדים, החוסר רצון אפילו להיפגש ולדבר. כאילו המבוגרים יותר, הצעירים, כאילו לא צעירים, כאילו באקדמיה וזה, אולי כן אנשים מוכנים, אבל הצעירים שאני פוגשת, כל מיני קבוצות של מנהיגות או מכינות או זה, אני מרגישה שיש שם קושי גדול מאוד. ואני חושבת שחלק מזה זה גם התקשורת, גם הרשתות החברתיות, כי בדרך כלל מי שמשפיע עלינו זה אנשים שלידינו וקרובים אלינו, ואנחנו בקשר איתם. וגם הפוליטיקאים לצערי. אז אני חושבת שיש הרבה עבודה. נגיד, בעומדים ביחד דווקא מספר הערבים מאוד גדל מאז 7 באוקטובר. בהתחלה כשהקמנו את משמרי הסולידריות, שהתחלנו לנקות מקלטים ביחד, בעיקר בערים המעורבות, וביקורי סולידריות, במפגשים, הלכנו לאחת החברות מקיבוץ פלך, שאימא שלה והחבר שלה ודודה שלה היו חטופים, ובת דודה, הלכנו לבקר אותה, ואז יום אחרי הלכנו למשפחות, לכיכר חטופים, עשינו הרבה, והיו הרבה מהחברה הפלסטינית בישראל, אבל הצעירים שם האתגר, ואני חושבת שדחוף מאוד צריך לראות מה אנחנו עושים, להתחיל לעבוד מול הצעירים בכל הנושא הזה של השותפות הערבית-יהודית, ושל המקום הזה שאנחנו חיים בו. לא, כאילו הצעירים מדברים על זה שאנחנו פה חיים ביחד, אוקיי, נחיה את החיים. הרי אין את המפגש הזה בגיל צעיר. לצערי, מערכת החינוך בהפרדה, חוץ מכמה בתי ספר דו-לשוניים של יד ביד, וגם יש הגר בבאר שבע, אבל לא מספיק, והמפגש הראשון הוא או באקדמיה או בעבודה, וזה מייצר, ובכלל עכשיו במלחמה עם כל מה שקורה, זה אתגר מאוד מאוד גדול שאנחנו צריכים להתמודד איתו, וחשוב מאוד שבאמת אנשי חינוך יתחילו לחשוב על איך אפשר לשקם את מערכת היחסים דווקא בקרב הצעירים. לעומדים ביחד יש איזה מסלולים או תוכניות לעבודה עם גילאים צעירים יותר? יש לנו את הסמינרים של הסטודנטים, של תאי הסטודנטים, יש לנו גם סמינר של סטודנטים פלסטינים בנפרד. היום מדברים על משהו, על עבודה מול צעירים. עלה הנושא הזה ממש, זה היה עוד לפני, אבל עכשיו, מאז המלחמה, עלה הנושא הזה מאוד מאוד חזק. ואנחנו יחסית תנועה מאוד צעירה, כאילו יש לנו הרבה צעירות וצעירים בתנועה, רוב המעגלים שלנו הם צעירות וצעירים, ואני חושבת שהם יוכלו באמת לעשות את העבודה עם הצעירים ועם הנוער הרבה יותר טוב. מקווה, נהדר. אנחנו ממש לקראת סיום, יש לנו זמן לשאלה האחרונה, ומיכל כאן שואלת אם יש לך קשר עם הקהילה או קהילות פלסטיניות בשאר העולם, אם יש שיתופי פעולה מסוימים עם פלסטינים במקומות אחרים? לי אין כל כך, אבל נגיד יש לנו הרבה קהילות של חברים שלומדים ביחד בארצות הברית ובאירופה, ויש יש גם פלסטינים בתוך הפעילים התומכים ועומדים ביחד, אבל גם אני מכירה אנשים, השתתפתי בכל מיני כנסים שהגיעו פלסטינים שגרים ברחבי העולם, ואנחנו כן בקשר. נגיד למשל הקלין שלטר שהקימו בעזה לזכרה של ויויאן, ידעתי על זה מאחת האנשים הפלסטיניות שפגשתי בכנס בז'נבה. אז אני גם בקשר איתם ברשתות החברתיות, והרבה פעמים אנחנו מתכתבים, ואני מעבירה להם והם רואים את הדברים שאני משתפת. נהדר. רדיר, תודה רבה לך, תודה רבה. תודה לכן, שוקרן, תודה לכולם. מירב, שוקרן חביבתי, אני גם אוהבת אותך. מירב חברה שלי, גילוי נאות. אני לא רואה את כולן, אני רואה בעיקר את עצמי, אז אולי יש לי עוד חברות, אז סליחה כולן.
ושיהיה בהצלחה, איזה כיף לכם, אתם מחר פוגשים עוד אישה וגם פלסטינית, את עאידה תומא נכון, נכון, סלימאן. הגיע, אני באמת צריכה לומר על זה משהו. מחר תתארח אצלנו חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. עאידה תומא סלימאן. אני לא יודעת מה הכותרת. איילת, את יכולה להזכיר? כי אני לא רואה את ההזמנה כאן מולי. איילת או עידו. אה, הנה רגע, הכותרת היא השמדה בעזה, הצטלבות של רגש ומוסר. כן. ועאידה תדבר על רגש ופוליטיקה, ומוסר ופוליטיקה. אם כבר אני פה, אז אני רק אזכיר שיש לנו אתר, את הזכרת אותו, תודה רדיר בהתחלה, עם ההקלטות, וכבר עלו כל ההקלטות שהיו עד שבוע שעבר, וכולל שבוע שעבר, הן נמצאות גם שם וגם ביוטיוב, ב-izongaza.net, וגם יש שם לינק להצטרפות לקבוצת וואטסאפ לקבלת עדכונים, אז מי שרוצה לקבל עדכונים יומיים על ההרצאות שלנו מוזמן. כן, ואנא תפיצו בקרב המכרות והמכרים שלכם, גם אלו שלא מגיעים למפגשים. אנחנו רוצות להרחיב את המעגל ולהגיע לעוד עיניים שכרגע לא מביטות. אז תודה רבה לך, רדיר. תודה, תודה תודה לכולכם לכם. שבאתם, ונתראה מחר.